היום אני רוצה להכין קינוח אוראו, אז בואו נתחיל. אוקיי. ככה אמור לצאת לכם, ואני חושבת שעכשיו אני אבדוק מה עוד צריך לעשות. צריך שיצא לכם כזה אבקת אוראו, ואם לא יצא אז תתחלנו עוד קצת, אוקיי? בסדר? אז בואו נמשיך. עכשיו נשים את האוראו במקרר ונוציא שמן. זה חלב ופודינג. זה גם חלב וגם פודינג. עכשיו מכינים את הפודינג. צריך פודינג, צריך חלב וצריך שמנת מתוקה. אוקיי? ואני כבר חוזרת. וגם צריך מיקסר. ועכשיו נערבב. כן? דבר עליי.